נפרדתם? אני כמעט מרחמת עליה. בטח היית רשע כדי לחתוך את זה. אנשים לא יודעים כמה רשע אתה יודע להיות. אז מה, לאן עושים? לא שכזה אכפת לי, כי אני ממש שמחה שאני הכתובת שלך כשאתה רוצה לדבר. אז מי את רוצה שאני אדבר עם אמא? אני משתדלת. אז לאן? קריטי. נו. רוצה לצפון? תחילו את השיפוצים של המלון החדש. יאללה, לצפון. מה אמרת לגל אחרי כל הדרמה? שזה היה מיותר מה שהיא אמרה. אבל מה זה משנה עכשיו, גל? מה זה משנה כולם? את ואני פה, לא? גם אחרה עברנו את ואני, אה? שאבא עזב, הדברים שאני סיפרתי לך, הדברים שאת סיפרת לי. מה יש לך? אני רוצה שתחשבי רגע על מה שסיפרת לי, שאני... תחשבי טוב. אני רוצה שתגידי לי שאת בטוחה, אוקיי? שאני הרגתי את רוז. מה אתה חושב בגלל מה שגל אמרה? אני חושב שהיום כיף שלנו זה בכלל חטיפה וסחיטה באיומים. לא. אין בעיה. שאני, את יודעת, כשהיינו ילדים אני הרצתי אותך, בלי שום קשר לרוז. הסתכלתי עלייך, אחותי הגדולה, הכי חכמה שאני מכיר. אחת כזאת שתמיד מצליחה בלימודים, שאני לא מצליח בלימודים. זאת עם הכי הרבה ביטחון, שאני מנסה בכלל להתמודד עם כל השדים שלי. אני לא מצליח להבין איך מישהי כזאת יכולה להיות מאוימת ממישהו, ממשהו. הייתי מאוימת מכלום. אולי בגלל שהיית כל כך בסדר, אז אף אחד לא התייחס אלייך, התעלמו ממך וכולם באו אליי, לילד הדפוק של המשפחה, את מבינה? אז מה, אני רוצה שתספרי לי קצת מה עבר עלייך. מה זה? עברתי לך 600 שקלים על הטיפול, אתה מצליח לשבור? אוי, נו באמת. שני, תגידי מה, התינוקת? אני מנסה לדבר איתך. יהודה, תעצור, תעצור את האוטו, אני רוצה לרדת. אני לא עוצר את האוטו. אתה פאקינג חוקר אותי, תעצור את האוטו! מה אתה עושה? יהודה, תעצור.